מדורגים להשתמש ואיזה לא להשתמש. ما ظهر في هذا الفيديو أن كانت هناك آثار للدماء على وجه المجندات وأن هناك حوارا عنيفا يتم بينهم وبين مختطفيهم. أولا هذه الصورة أخذت في قلب معسكر جيش الاحتلال وليس منشأة مدنية. חטופים. אל-ג'זירה, על פי רוב תקרא להם מילה אסרה. אל-ערבייה, היא תקרא להם רהאים, בני ערובה, או מוחתג'יזים, שזה חטופים. אבל אל-ג'זירה יגידו אל-ihtilal הסוביוני, אוקיי, שזה הכיבוש הציוני. ואל-ערבייה לא יגידו אל-ihtilal, יגידו אל-ג'יש אל-ישראלי, ישראל. אל-ג'זירה קוראת להרוגים הפלסטינים שהידים. אל-ערבייה קוראת להרוגים הפלסטינים הרוגים. באל-ג'זירה מגדירים את חמאס כוח ההתנגדות של הפלסטינים. אל-ערבייה אנחנו נשמע תנועת חמאס או ארגון חמאס. אין את לפאר אותו או לעשות ממנו איזשהו ארגון גדול וחשוב. אין הבדלים מהותיים, יש הבדלים חשובים בניואנסים ובמוזיקה. יש הרבה יותר איזון לטובת הצד הישראלי, הנרטיב הישראלי, באל-ערבייה לעומת אל-ג'זירה.